חבר'ה, תשמעו, לא להיבהל, לא להיבהל. יש לי משהו לספר לכם. עליי, אישית. פורים שנה שעברה, הזמינו אותי לתת הרצאה בדיזנגוף סנטר, ממול. הגעתי לשם, כמו שאתם רואים אותי, מפחיד לחבר'ה, לא מכירים את המראה הזה. באו מולי שני תל אביבים חמודים שהתחפשו לשני סטנים. חמודים כאלה באים מולי, ואני בא עם כל העניינים האלה, קצת נבלו. אמרתי להם, פורים שמח, הם חיכו אליי בחזרה. איך שאני עובר אותם, אחד אומר לשני, בונה, השקיע. הם חשבו שגם אני התחפשתי. אז זה לא תחפושת, ברוך השם לא משכו לי בזקן. זה לא תחפושת. אבל יש לי משהו שבאמת חשוב לי לחלוק עם אחרים. גם אני עברתי מסע בחיים. הנקודה הגדולה, שעכשיו, שכולם בלחץ, בפאניקה, אין חיצוניות. זה עם זקן, זה עם עגיל, זה עם פירסינג. כולנו עם אחד. תראו, בלי שרצינו, אנחנו מבודדים ביחד. כולנו ביחד. אי אפשר לצאת מהארץ, אי אפשר ללכת לכל מיני מקומות שמפרידים עינינו. כולנו אחד. וזה המסר היפה, כי זה הכוח של עם ישראל. עם ישראל זה כאיש אחד בלב אחד. מותר שיהיו לנו דעות שונות, השקפת עולם שונה, הכל בסדר. אבל אחים אנחנו, אחים ואחיות. עם ישראל, הסבים וסבתות שלי ושלכם, הם שלנו. עברו את אותם איסורים ואת אותם תלאות ביחד להגיע לפה. כמה הם היו רוצים לראות את הנכדים והנכדות, את הנינים והנינות ביחד מאוחדים. במיוחד בזמן כזה קשה, בזמן כזה של מתח, של לחץ, של פאניקה. המלחמות לא יחדו בינינו מספיק. טוב, הפוליטיקה ודאי שלא. אז תראו מה זה, וירוס קטנטן, משהו שאי אפשר לראות אותו, ופתאום כולם באותה צרה, כולם באותה סירה. בואו נתחזק מהמסר הזה. לא משנה איך אתה נראה, לא משנה מאיפה באת, לא משנה איך את נראית. בואו נעשה דבר טוב, בואו נתאחד. מספיק עם הטוקבקים המרושעים, מספיק עם כל המתיחות, עם כל ההערות העוקצניות, למי זה עוזר? בואו נהיה ביחד, נתחזק, נעבור את המשבר הזה ונראה מה זה עם ישראל, נראה לעולם הזה, עם ישראל חי, דוגמה ומופת. בואו נעשה את זה עכשיו. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה, וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.